Okay, Yehuda Leib, we're on the way to the airport, kind of. How are you feeling right now? Awesome. נצא לחולל בפרדס, הוא באב חג אהבה הגיע, רגדי לבשי לבן, פנלי אני רוחך. סוד מסתתר בין הקרנים, הביתי לתוכך, רגדי, אהב ההוויה נוכח, הוא מרומם ההוויה. מאז לעד ולתמיד לנצח נצחים חברון עיר האבות שלנו לדורי דורות מאז לעד ולתמיד לנצח Beneath sea level. How much is that together? 2,400 positive and another 1,200 negative? So it's 3,000 and change. השם בגויים, על כן אותך ולשמחה אז אמר, על כן אותך, עוד
Hashem Bagoim. All right, Yehuda Leib. Lawrence Leib of Israelia. Imagine if you could pull your sedan up to a gas station and you can say, oh no, no gasoline, we're offering diesel. No diesel? Now that's some Coca-Cola. You got some fries? Maybe I'll just grind up a couple of burgers or hot dogs and... What do you got? I'll put in. Let them be. Unzaro. This is on Knopf, the Kivolo Shalom, the best thing in the world. Thank you.
ים המלח יהודה ליב איפה שדוי זן חדש ולא מוכר של ארץ ישראל זבת חלב ודבש זמן לראות, זמן לשמוע לפתוח את הלב ולגוע להקשיב ללב אבות להקשים הנבואות יחד כל שבטי ישראל תסתכלו מסביב, שבט ירושלמי, שבט תל אביב, שבט מתנחל, שבט חילוני, חיים ביחד, אחד עם השני, נפסיק לחשוב על העני, נהיה המשמח, פחות עצבני, זמן של ביחד, זמן של אמונה, זמן שבאהבת ריחה כמוך, יחד, כל שבטי ישראל. מקשיבו מבפנים עדיף לרקוד ולשמוח לא לשבור את הכלים גל של טוב וגל של רע ונמצא את המקום שלנו חזרה לפתוח קשב לזכור את השנים שידענו יחד לחיות כמו אחים מפתח נופל היד מן השמיים לשמוח נופלים ולרקוד ברגליים כי יחד כל שבטי ישראל לשלם שמעבר לשבור קשב למיותרים חת ריחוק ממהות awesome. Unbelievable. That's all the way down there. All the way down. To start the engine, you have to check that the car is in neutral, like you see here. Then you push the brakes and you can start. I will help you in the first time. After the car is running, you have to release the handbrakes. Then you take the stick gear shift, you know, to the right, a little bit to the right, and to the front, it's for F. Forward, neutral, and reverse. It's our reverse.
Schwartz, our guide, sixth generation in Rosh Pina. He's been building us a road to get down this mountain. אם אין אני, אין אתה, אם אין אתה, אין הוא. אם אין אני, אין אתה, אם אין אתה, אין הוא. או חברותה או מיטותה, צריך שניים לשמחה.
צריך שניים לשמחה. בן אדם את נפשו ולא שואל עצמו לא פעם כן זה מי הוא חברו ואיך עצמו הגיע לאותו המצב הוא מסתכל על עצמו ושואל את נפשו איך עכשיו יגע כבר ערב עוד מעט מתוך כוך אליי מבזיק מבט שתי עיניים לאות בעצות בי מביטות את קצב צעדיי הן מאיתות העיר צובת זהב לכאן עלה ונשאר ואני כמלך ודאב מטובי הבנים כאן נפלו עם השנים בדמם הספיגו אבנים ירושלים בירתנו אותך לנצח לא נשכח אנא קבל עתירתנו ואיננו שוב תפקח ירושלים ירקות שנו מתי לרגל שוב נצעק שתבוא מהר גאולתנו ותשכון כאן שוב לאט ואלייך כל אפשר וליבי כאן מתרחב ומאושר במדרון התלול מתהלך על כביש סלול ונושם עמוק אוויר הרים צלול. Okay, so it's been a week since we landed in Israel. Tell me a little bit about your time here and your feelings on going home now. It was so unbelievable when the whole of it. I really don't want to go. Kol ha'olam kulo. So you would like, what do you have to say? We made it back. Even though I miss it so much, we made it back. Baruch Hashem. Bye.
כל העולם כולו קשת צר מאוד כל העולם כולו קשת צר מאוד